בבית שלי על קצות האצבעות, אני דרוך החוש הרמוטה, אין לי שום סיבה לקום מהשינה. עושה מעגלים, השרדון הצל לכיכר, הולך למצוא נירוונה, מקווה שעוד לא מאוחר. הלכתי לאיבוד לפני מלא זמן, העייפות שולטת, יותר מדי שעות, עיניים לא זזות, קריסה מתמדת, מביא את כל המחשבות לסשן, מוציא את כל הבעיות החוצה מהבטן. נראה שאין מה לחפש ולחפש את עצמי, שום דבר לא אמיתי, גם אם כל זה רציני. מחליף בדים כמו חברים, הכל אותו דבר, כלום לא השתנה, מדבר רק לעניין. סומך על מי שצריך, לא עובד על תעריף, אנרכיה על הביט, סיטואציה בלי תכלית. הזמן רק מתקלה, הולך יורה על עיוור, לא רוצה לצאת מפה שטינקר. הכל פה מיותר, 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 הכל פה מיותר. חברים, לאחר שיקול ממושך ומחשבה מעמיקה ולאור יחסי האנוש המעורערים, אני מציע בזאת לסגור את המדינה ולהתחיל הכל מחדש. מחפש את השקט שלי בתוך המהומה, ילד טמבל לא צריך שום תעודה, מנסה לגרום למחשבות שלי לצאת יפה על הנייר, מוצא את השלט של היציאה. התפעלתי לכל כך הרבה אלים, מצאתי את התשובות בבעיות של אחרים, מסתכל עמוק בפני כמו חרדי בחדרים, החלום הכי גדול שלהם שנשאר קטנים. הם יודעים, עברתי את הגבול אבל אני עדיין כאן, לא רוצה לגור בחול, מייצג את האדמה, שכולנו פסיכופטים נשבים אל התרבות, אף אחד כבר לא אכפתי בתוך חוסר ודאות. קרא לי שאת הזמן נתעש על הכבישים כמו קוואסקי, מדברים על בלנטים, מתעסק במהלך הבא שלי, לא זורק סתם להביא, אני רץ למרחקים, לא מכיר את הנרטיב, אל תיקח את זה אישי.